פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת חיי שרה שנת תשע"ז. עוסקת הפרשה בתחילתה בפטירתה של שרה אמנו, ובסיום הפרשה בפטירתו של אברהם אבינו. בשנים עברו עסקנו בהרחבה גדולה בנושא של הקבורה, מדוע מופיע פעם ראשונה ענייני הקבורה דווקא אצל אברהם ושרה, הגם שאברהם ושרה נמצאים 20 דורות לאחר בריאת העולם. גם אדם הראשון נפטר ואדם הראשון נקבר, גם נוח, גם מתושלח, והתורה לא מתעסקת לא בענייני הפטירה שלהם וגם לא בענייני הקבורה שלהם. הפעם הראשונה שהתורה מתעסקת בענייני קבורה, בענייני פטירה, בענייני הספד, זה דווקא כאן בפרשה הזו. ובשנים עברנו עסקנו בזה, אני רק מאיר את זה לפתיחת השיעור. בתווך בין הנושא של פטירת שרה אמנו וקבורתה לבין פטירתו של אברהם אבינו וקבורתו, עוסקת התורה בענייני השידוך ליצחק אבינו. התורה מקדישה עשרות פסוקים לנושא הזה בהרחבה גדולה. אליעזר נשלח להביא את השידוך ליצחק אבינו, וחז"ל רוצים ללמד אותנו את ענייני השידוכים. אומרים חז"ל, יש לנו כאן דבר שלומדים ממנו חז"ל, שהשידוך, לא כולם זוכים לכך שהשידוך בא אליהם. יש כאלה שצריכים ללכת אל השידוך. יצחק בא לזיווגו, אומרים חז"ל, יצחק זיווגו בא אצלו, ואילו יעקב הלך לו אצל זיווגו. חז"ל עושים את ההבדל בין שניהם. יצחק הגיע הזיווג אליו, ואילו יעקב הלך אל זיווגו. וחז"ל רוצים ללמד אותנו מכאן כלל, והכלל הוא שתדע שלא כל אחד זוכה שהשידוך בא אליו, יש כאלה שצריכים ללכת אל השידוך. זה כלל אחד שרבותינו לומדים מהפרשה הזו. אנחנו רוצים קצת לדבר בענייני השידוך, לדבר קצת בענייני הנושא הזה, ובעזרת השם אנחנו נרחיב בזה, לא נתפפק רק בשיעור של היום, כי זה לא הנושא המרכזי, זה רק ענף מתוך נושא אחד. אנחנו נמשיך פה בעזרת השם גם בשבוע הבא, ובעזרת השם ייתכן שגם בשבועיים הקרובים זה יהיה הנושא שלנו, בו אנחנו נעסוק. אבל קודם כל בוא נתחיל בפרשת השבוע, נלך שלב אחרי שלב עד שנגיע אל הנושא המרכזי. וידוע מה שאומרים לנו רבותינו, שיש עניין של קריאה מעוררת את הזמן. פירוש הדבר שלפעמים אתה עוסק בפרשת המועדות, אז מתעורר מחדש ענייני המועדות. זה מתעורר מחדש, ולכן כל דבר שקוראים בו מעורר, קוראים את העניין של העקידה, אז מתעורר העניין של העקידה, קוראים את העניין של השידוכים, אז מתעורר עניין השידוכים. כך כתוב בספרים הקדושים, ולכן בשעה שעוסקים בשידוך של יצחק אבינו, וזה אחד הפרשיות שהתורה מתעסקת בענייני השידוכים, זה הזמן שהקריאה מעוררת את העניין לבוא ולבקש מהקדוש ברוך הוא שבעזרת השם ימציא זיווגים הגונים לכל אחד ואחד לבניין עד היד, וכולם יזכו להקים בתים של תורה ויראת שמיים, וההורים ילוו אותם בחופה בתוך בר יוד גופה או נוער המעליה, ובעזרת השם כולנו נזכה בקרוב לשמוח איש בשמחת רעהו בהקמת דורות ישרים ומבורכים. אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומק העניין בסייעתא דשמיא. הנושא של השידוך מתחיל כבר בפרשה הקודמת, זה לא מתעורר עכשיו. ויהי אחרי הדברים האלה ויוגד לאברהם לאמור, אומרת התורה בסוף הפרשה הקודמת, הנה ילדה מלכה גם היא בנים לנחור אחיך, את עוז בכורו ואת בוז אחיו ואת כמואל אבי ארם ואת כסד ואת חזו ואת פלדש ואת סדלה ואת בתואל. ובתואל ילד את רבקה, 8 אלה ילדה מלכה לנחור אחי אברהם. הפסוקים האלה גם הם צריכים ביור, הפסוקים האלה לא פשוטים בכלל.
מה יש בפסוקים האלה? מה התורה מביאה לנו את כל הקבוצה הזאת? יש כאן 8 בני אישה ו4 בני פילגשים. הדברים כאן הם מאוד עמוקים, רבותינו מדברים על זה בהרחבה גדולה, אבל עיקר הפסוק, כמו שרשי כותב, ובתואל ילד את רבקה, כל היחוסים הללו לא נכתבו אלא בשביל פסוק זה. זה הפסוק המרכזי, הכל נכתב רק בשביל הדבר הזה. טוב, אבל נשאלת השאלה, מה זה ויהי אחרי הדברים האלה? אומר כאן רשי, בשובו של אברהם אבינו מהר המוריה, היה אברהם מהרער ואומר, אם הבן שלי היה שחוט, לא היה לו ילדים בכלל. היה מסתלק מן העולם בלי ילדים. עכשיו שהוא לא שחוט, צריך להשיא לו אישה. מיד נגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אין לך מה לדאוג, רבקה, בתואל ילד את רבקה, והשידוך של יצחק אבינו נולד. על פי זה, תלוי מתי הייתה העקדה. אם העקדה הייתה בראש השנה, אז רבקה נולדה בראש השנה. אם העקדה הייתה ביום הכיפורים, אז רבקה נולדה ביום הכיפורים. אבל אומר כאן אור החיים הקדוש, דע לך שכל הלידה של רבקה התאפשרה רק אחרי העקידה. למה? כיוון שכל זמן שיצחק אבינו לא נעקד, היה לו נשמה של נקבה, של נוקבה, אז הוא גם לא יכל ללדת בכלל. רק אחרי העקידה שהנשמה שלו התחלפה ונכנסה בו נשמת זכר, רק אחרי שנשמה בו נשמת זכר, הודיע לו התורה, עכשיו נולדה רבקה, כי עכשיו נכנסה בו נשמת זכר והוא יכול ללדת. אלה הדברים שאומרים רבותינו, אור החיים הקדוש חוזר על זה כמה וכמה פעמים. בתוך כדי הדברים של אור החיים, מוסיף אור החיים ואומר, למה התורה מביאה לך כאן את כל ההשתלשלות של משפחת נחור? אומר אור החיים הקדוש, דע לך שלפעמים נשמה גדולה שיורדת לעולם, יש הרבה מקטרגים שמנסים למנוע את הירידה של הנשמה הזאת. וכדי להוריד נשמה כזאת לעולם, מה צריך לעשות? צריכים להסתיר אותה בקליפות, מסתירים אותה בקליפות, והיות ומסתירים אותה בקליפות, דרך זה, כמו שאדם רוצה כביכול להבריח יהלומים, אז הוא לא שם את זה בפרונט, הוא לא שם את זה בחזית, הוא מחביא את זה. אותו דבר גם כאן נשמה גדולה כמו של רבקה שאמורה לדלת, אז איך מורידים אותה? מורידים אותה בהיחווה. אז מביאים לך את כל המשפחה כולה, תראה, אוץ ירד ובוץ יצא וזה יצא וזה יצא וזה יצא, ותוך כדי זה הצליחו להבריח גם את הנשמה של רבקה. אלה הדברים שאומר אור החיים הקדוש, מזה תלמד כמה הנשמה של רבקה היא גדולה, שכדי להוריד את הנשמה שלה היו צריכים להחביא אותה בתחפושות מתחת לקליפות כדי להחליט את הנשמה הזאת. אלה הדברים של אור החיים הקדוש בפתח הפרשה. היינו רוצים ברשותכם לעמוד על נקודה, על פסוק אחד ממנו נתחיל היום בעזרת השם, ננסה לבאר אותו עד כמה שידינו משגת. הפסוק הזה מדבר על יציאתו של אליעזר לחרן. אומרת התורה, לאחר שאברהם אבינו מסביר לו לאיפה הוא צריך ללכת, למי הוא צריך ללכת, גומרת התורה לבאר את הדברים, נאמר בתורה כך. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, וילך וכל טוב אדוניו בידו, ויקם וילך אל ארם נהריים אל עיר נחור. העבד לוקח 10 גמלים מגמלי אדוניו והולך וכל טוב אדוניו בידו. מה זה טוב אדוניו? למה קוראים טוב אדוניו? אומר רשי, שטר מתנה מסר בידו. כך אומר רשי, למה? כדי שיקפצו עליו לשלוח את ביתו. מה זה שטר מתנה? כתוב שמה שכל הרכוש של אברהם אבינו יעבור ליצחק. שטר מתנה, נתן לו שטר. מאיפה אתה יודע שיש לו כסף? אם אחד בא אומר, תשמע, הבוס שלי כתב שכל הרכוש שלו הולך לבן שלו. יכול להיות שהרכוש שלו לא מונה כלום, זה הכל חובות לבנקים. מה אתה מוכיח לי בזה שכל הרכוש שייך לו? אז כנראה שהוא הביא לא רק שטר מתנה, הוא גם הביא את ההוכחות שאברהם שווה משהו. זה לא סתם להבין, הבטחתי, כל הרכוש הולך ליצחק. רכוש הולך ליצחק, יכול להיות שהכל תמכור את זה, לא נשאר לו לירה, עוד חיית כפת הבנקים. אבל כנראה שלא סתם שטר מתנה, אלא גם הוכיח מה יש בשטר מתנה. אור החיים הקדוש אומר, טוב אדוניו בידו, ממש. הכוונה לזהב, אבנים טובות, מרגליות, הביא איתו מה שנקרא קופסה מלאה בתכשיטים. והטעם, אם לא תרצה לבוא אחריו, יראה בית נחותו. אומר אור החיים הקדוש, אם הילדה לא תרצה לבוא, יפתח לה את הארגז,
יגיד, תראי ילדה, תראי נערה, תראי מה יש פה במפורט יוסף, הבאנו לך מה שנקרא פרומו, חכי חכי מה מחכה, הבאנו לך כמה דברים, הבאנו לך. חוץ מזה אומר, ואם האמא תתנגד, אז הוא גם יוכל לתת לאמא. טוב, אז רש"י כותב מתנה, ואור החיים הקדוש כותב, ממש יהלומים תכשיטים. בא כלי יקר, ואומר, אני לא יודע מה רבותינו מנסים לחפש, מה זה היה. כתוב מה הוא הביא איתו. הביא איתו נזם ושני צמידים. זה מה שהוא הביא איתו. הרי מה הוא נתן לה? נתן לה נזם ושתי צמידים. נו, אז מה הבעיה? אתה שואל, חוטוב אדונה בידו? מה הביא? חוט כתוב, מה הוא נתן לה? ועשים הנזם על הפה, והצמידים על ידיה, זה מה שהוא הביא. זה הפתיח. מה? זה הפתיח, אז זה מה שהוא הביא. לא כתוב, כתוב אחרי זה משהו נתן עוד? לא כתוב, כתוב שהוא נתן למשפחה. לאישה הוא לא נתן יותר כלום. נו, אז מה אתה בא להגיד לנו? אומר את דבר ראשון, זה מה שכתוב. אז מה המתנה הגדולה בכל טוב אדונה בידו? נזם ושני צמידים, זה כל טוב אדונה בידו? כמה זה עולה? 5,000 שקל? מה החגיגה הגדולה? אומר לנו, הכלי יקר, וכל טוב אדונה בידו זה בערך הסימבולי שלו. לא בערך הכספי שלו. הערך הרוחני שיש בו. מה הערך הרוחני? הכוונה לנזם על האף, הכוונה לבקע משקלו לעבודת הקורבנות. הקורבנות היו מביאים מחצית השקל כדי לרכוש ממנו קורבנות. אז זה מסמל את עניין עבודת הקורבנות. ושני צמידים על ידיה מסמלים את העניין של סט לוחות הברית. שני צמידים על ידיה, שתי לוחות הברית, 10 זהב משקלם, 10 הדיברות. אז למה זה נקרא כל טוב אדוניו בידו? אומר הכלי יקר, בגלל סיבה אחת. כי התורה נקראת בשם טוב, שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. לקח טוב, התורה נקראת טוב, ומה שהוא הביא זה שני צמידים, אבל שני צמידים שמסמלים את העניין המיוחד הזה של שני לוחות הברית. טוב, עד כאן דברי הכלי יקר. בא החידה, רבי דוד זזולאי, בחומת ענך, וכותב שהמילה טוב אדונה בידו, המילה בידו בגימטריה 22. וכל טוב אדוניו, שתי לוחות הברית, אבל הכוונה לבידו זה 22 אותיות שבהם ניתנה תורה. אז זה לא רק הפשט הוא טוב זה תורה, אלא בידו הכוונה לשתי לוחות הברית, שזו התורה הקדושה. טוב, עד כאן דבריו של החידה. מה, מה? מי גוי? לא, לא הבנתי את השאלה. מי נתן תורה לגוי? אברהם נתן תורה לגוי? מה נתן לו? מה נתן לו? נתן לו שני צמידים שמסמלים את העניין של התורה. שמה? רמז לתורה. אתה נותן עם UPS, אז משנה לך מה ה-UPS לוקח? ה-UPS לקח ואמרתי, לקלה תיתן את זה, זה הרמז של מונח בעבודה שלו. לא קשור לגוי או לא. טוב, אלה הדברים. אני רוצה ברשותכם לשאול שאלה מאוד פשוטה. כדי לקחת שטר של מתנה, או לקחת ארגז של תכשיטים, או לקחת צמיד ונזם, לא צריך 10 גמלים. בשביל זה מספיק חמור קטן. חמור קטן. אז אם תגיד לי, תשמע, הוא הביא איתו אוכל, והביא איתו בשביל החתונה, והביא איתו אני יודע מה, 10 גמלים, הבנתי. אתה מדבר איתי מה הביא? הביא או אחד אומר שטר מתנה, כמה זה שטר מתנה, אתה מכניס את זה בכיס, הנה שטר מתנה, הנה. כמה זמן לוקח, יש לך בכיס שטר מתנה, כמה זה לוקח, בחליפה אתה שם את זה, נגמר. מה אתה מדבר איתי? קופסת תכשיטים? אז זה שקית ניילון, אתה שם את זה על החמור. מה צריך 10 גמלים? או, עד יש כאלה שאומרים שהגמלים עצמם היה רושם. למה? כי הגמלים בעבר היה מרצידס של היום. זה מרצידס. אתה רוצה להוכיח למישהו, תשמע, בחור עשיר, יש לו גמלים, הוא בא. נו, אז משמע צריך 10 גמלים, הוא יכול לבוא עם גמל אחד. אבל כשהוא בא עם גמלים, פירוש דבר, תשמע, הבן אדם הגיע עם 10 מרצידסים, תשמע, פרנם, הגיע עם קנק, אתה יודע, שמגיעה משלחת, מגיעה משלחת עם כמה לינקולנים, עושים ככה רושם ודגלים, עושים, נו, ברוך השם, אולי בשביל זה. למרות, שאור החיים הקדוש אומר שבשביל אברהם אבינו והרכוש שלו, 10 גמלים שווים כמו גמל אחד. כל כך הרבה רכוש שהיה לאברהם אבינו שעשרה גמלים לא נחשב בכלל. כך אומר אור החיים הקדוש. אבל מצאנו
בדרך אגב, מצאנו שגם יוסף, בשעה ששלח לאבא שלו מיטוב מצרים, הוא השתמש גם כן במספר של 10. אומרת התורה בפרשת ויגש, ולאביו שלח כזאת 10 חמורים נושאים מיטוב מצרים, ו10 אתונות נושאות בר ולחם ומזון לאביו לדרך. שם גם מופיע מספר 10, גם באתונות וגם בחמורים, גם שם הוא לוקח מיטוב, אבל הטוב ההוא, אומרים חז"ל, היה יין ישן, יין ישן וגריסים של פול, כך כתוב ברש"י בפרשת ויגש. אבל המספר הזה, שהוא מספר 10, מבטא כאן משהו. זה לא סתם קרה שבא כאן 10, ורבי צדוק הכהן מלובלין, בביורו בפרשת ויגש, בפרי צדיק, עומד על הספרה 10, מה מונח בספרה 10, מה העומק של הדברים. טוב, הייתי רוצה לעמוד ברשותכם על עוד נקודה אחת. ידוע לכולם שהספרה 10 מבטאת שלמות. שלמות, כך אומר המהר"ל בכמה וכמה מקומות. העולם נברא ב10 מאמרות, יציאת מצרים היה ב10 מכות, מניין זה ב10. המהר"ל כותב בכמה מקומות ש10 זה המספר של עולם הבא, 7 זה המספר של עולם הזה. בין העולם הזה לעולם הבא יש את המספר 8, שהמספר 8 הוא המספר שהוא למעלה מגדר הטבע. אם אתה רואה שאברהם או אליעזר לקח 10, פירוש הדבר, הוא הולך לייצר כאן דבר מושלם. והמספר 10 מבטא שלמות, הוא בחר 10 בכוונה. אני חשבתי, פעם ראיתי בספר שנקרא עוללות אפרים, הוא כותב שהוא מצא 10 פעמים את המילה קלה בתנ״ך. קלה, 10 פעמים בתנ״ך. אני לא מדבר על מקומות שמופיע קלה והם לא שייכים לחתן וקלה. גרש אתכם, מופיע שם קלה. אני לא מדבר, אני מדבר מקלה בערך של נישואים, הוא מצא ב10 מקומות בתנ״ך, כך כותב הספר עוללות אפרים, והוא אומר שה10 האלה מבטאים 10 ברכות שזוכה חתן. 6 מהם מופיע בגמרא במסכת יבמות, אומרת הגמרא יבמות סמ"ך ב', טובה, ברכה, שמחה, תורה, חומה, שלום. זה גמרא במסכת יבמות בדף סמ"ך ב'. בבריש ישרבו אומרים חז"ל, עוד 4 דברים שזוכה חתן, עזר, כפרה, חיים ואדם. ביחד זה 10. אומר העוללות אפרים, 10 פעמים נאמר קלה כנגד 10 פעמים. חשבתי אולי בגלל שהוא הולך לשידוך, והשידוך מקבלים דרכו 10 שלמויות, אז לכן הוא לקח 10 גמלים. חשבתי בדרך האפשר ללכת בכיוון הזה. אבל אצל יוסף זה לא שייך, לא, בכלל, אצל יוסף זה בכלל משהו אחר לגמרי. אני מדבר רק פה. בא חזקוני ואומר דבר נפלא, אתה יודע למה הוא לקח 10 גמלים? סיבה פשוטה מאוד, הוא קיבל שליחות לקידושין, הוא הולך לקדש עכשיו את רבקה, הוא לא יודע אם זה רבקה או יקראו לה לא רבקה, יקראו לה לא יודע מה, שם אחר, רחל, הוא לא יודע איך יקראו לה, אבל הוא הולך לקדש, הוא קיבל שליח לקידושין, כשהוא מקדש אותה צריך לברך ברכת האירוסין והנישואין. אומר החזקוני, הוא לקח איתו 10 בעלי תשובה, 10 גרים של אברהם אבינו, ו10 גרים של אברהם אבינו, מה המטרה שלהם הייתה? הייתה כדי שהוא, רגע שהוא יקדש, מה יעשה? יברך ברכת האירוסין והנישואים. אז הוא לקח איתו 10 גמלים, והגמלים האלה היו רכובים עליהם אנשים, והמטרה הייתה כדי שיוכלו לברך ברכת האירוסין וברכת הנישואים. אלה הדברים שאומר החזקוני. בא רבינו אפרים מבעלי התוספות, ואומר כך, למה לקח אליעזר 10 גמלים? כנגד 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו. אמר לו אברהם, קח 10 גמלים, ויזכור לי הקדוש ברוך הוא 10 ניסיונות. וזהו שאמר, וכל טוב אדוניו בידו. הון אדוניו לא נאמר, אלא טוב, לרמז על 10 ניסיונות. אתה מדבר על טוב? 10 ניסיונות. אלה הדברים שאומר הספר רבינו אפרים, מבעלי התוספות. בא החידה ומעתיק אותו מילה במילה, ואומר לו, אני לא מאמין שאברהם אבינו אמר לו לקחת 10 גמלים, אני לא מאמין.
כנגד 10 ניסיונות. שהרי אברהם אבינו היה בטוח שהוא איבד את כל הזכויות שלו. למה? אחרי מלחמת ארבעת המלכים, מה הוא אמר? אין לי יותר זכויות. בא הקדוש ברוך הוא ואמר לו, לא, אני מגן לך שכר במאוד, מצפה לך עוד שכר. אז אברהם אבינו יגיד לו לקחת 10 גמלים כדי לעורר את הזיכרונות של 10 ניסיונות שנתנסה, לא נראה לי. ואולי, אומר החידה, אפשר לבאר שאליעזר בעצמו כיוון בכוח 10 ניסיונות שהזדמן ליצחק בת זוג בלא צער. הוא ביקש את זה, זה לא שאברהם אמר. אברהם אמר, אני אקח 10 גמלים, 10 גמלים כנגד 10 ניסיונות שנתנסה אברהם אבינו, ועמד בכולם, ואני תמיד יעורר את זה, והעירור הזה של הזכות הזאת, בעזרת השם, ימציא לנו את הזיווג מהר. טוב, אלה הדברים. רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעצור כאן, ולעמוד על נקודה נפלאה, שהתעוררתי בעקבות הדברים האלה. ישנו ספר שנקרא בית יצחק. ספר הזה חיבר אותו רבי יצחק בן רבי ניסן, תושב וילנה, ליקט בספר שלו המון דרשות של הרבה רבנים מליטה על פרשיות השבוע, רב הזה והרב הזה, הרבה רבנים עם כל מיני רעיונות, דרשות יפות מאוד על פרשת השבוע. בפרשת השבוע שלנו, פרשת חיי שרה, הוא מביא שיחה של הרב בנימין הכהן, מגיד מישורים דמינסק, דרשה. בדרשה הזאת הוא כותב יסוד עצום, השתמשנו בו פעם לפני כמה שנים, לא בפרשה הזאת, דיברנו בעניין הזה בקבלת התורה, אבל כאן הוא מביא את זה בפרשה שלו, הוא מביא את זה כאן בפרשה, הוא פותח בשאלה על פרשת השבוע. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. שואלים חז"ל מהיכן בא, מאיפה הגיע אברהם אבינו, ויבוא אברהם, מאיפה הוא בא? רש"י כותב, רש"י כותב, באר שבע. זה רש"י כותב. ויבוא אברהם מהיכן בא, אומר רש"י מבאר שבע. במדרש, ואותו דבר בזוהר, ויבוא אברהם מהיכן בא, מהר המוריה. עד כאן דברי המדרש. שואל הספר הזה, בית יצחק, בשם הרב ממינסק, בשם המגיד משורים דמינסק, הוא אומר, אני לא מבין. הפסוק, המילה הזאת ויבוא מיותרת. מה אכפת לך אם הוא בא מבאר שבע, הגיע מהר המוריה או חזר מהסופר? מה אכפת לך מאיפה הוא בא? אתה רוצה לספר שהיא נפטרה, ואברהם הספיד אותה. בתם הצרה בקריאת ארבעי חברון, ויספוד אברהם לשרה, מה זה משנה לך מאיפה הוא בא? מעניין לך, הוא ויוב או יבוא? אם הוא הספיד, הוא בטח בא. הוא לא העביר את זה בשידור בהלכותי. אז הוא בטח בא. אז מה התורה צריכה להגיד, ויוב או יברום? זאת אומרת, שדבר ראשון, לחזל היה קשה, שהמילה הזאת מיותרת, וחזל אומרים, לא, זה חשוב שתדע, שהוא בא בהר המוריה. נו, מה זה חשוב, מאיפה הוא בא? הוא בא. נו, אז כבר, זה הוא לא ראשון ששואל את זה, ויש רבים שמקשרים את ויוב או יברום, ליספויד לסורו ולפקויסו, מחברים אותם ביחד. אתה יודע למה כתוב חף קטנה? אתה יודע למה יש חף קטנה? כי אברהם בכה קצת. למה הוא בכה קצת? מה, זה לא אשתו? הם לא עברו ביחד את הניסיונות? למה בכה קצת? אומרים המפרשים, אתה יודע למה הוא בכה קצת? כי זה קרה אחרי העקדה. ואם הוא היה בוכה הרבה, היו יודעים, אתה יודע מה היו אומרים? היו אומרים שהוא מתחרט על העקדה. הוא מתחרט על זה שהוא עשה את העקדה, שבגלל זה שרה נפטרה, כדי שלא יתעורר העניין הזה, אז מה הוא עשה? הוא בכה קצת. אז העניין של ויובו יברום, ליספויד לסורו, אתה יודע מאיפה הוא בא? מהר המוריה, זה הסבר למה? ללפקותה בקטן. אז לכן כתוב לך מאיפה הוא בא. טוב, ראיתי מישהו שאומר ביור כזה גם. שואל הרב בנימין הכהן, אני לא מבין למה משנה לנו למה, מאיפה הוא הגיע. והוא עונה תשובה, והתשובה שלו תשובה מאוד יפה. אומר הרב בנימין ממינסק, במדרש שמופיע בפרשס במדבור. אומרים חז"ל בילקו שימוני, או תפריש פי דלת. בשעה שקיבלו ישראל את התורה, נתקנאו בהם אומות העולם. עם ישראל קיבל תורה, אומות העולם קינאו בהם. הם שאלו את הקדוש ברוך הוא שאלה,
מה ראו ישראל להתקרב לקבל את התורה יותר משאר האומות? אומות העולם יש להם שאלה לקדוש ברוך הוא. למה עם ישראל קיבל תורה מה שכל האומות לא קיבלו? אני הייתי תשובה מאוד פשוטה. למה הם לא קיבלו? לא רצו. השם מסיני בא וזרח מסיר למו, הופיע מהר פרן ואתה מרבות קודש. קדוש ברוך הוא הסתובב אצל התורה עם כל, אצל כל האומות, כולם שאלו מה כתיב בה. לא, לא רוצים. אז מה הם שואלים? מה ראו ישראל להתקרב יותר מכל אומה ולשון? הצעתי לכם ואמרתם לא. אז מה אתם רוצים? טוב, זה השאלה ששואל המדרש, והמדרש מביא את התשובה של הקדוש ברוך הוא. סתם פיהם הקדוש ברוך הוא ואמר, הביאו לפניי ספר יוחסין שלכם, שנאמר, הבו להשם משפחות העמים, כשם שבניי מביאים, שנאמר, והתיילדו על משפחותם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, יש לכם ספר יוחסין? יש לכם ספר יוחסין, אתן לכם תורה. אין לכם סוחסין, לא אתן לכם תורה. נו, אין להם תשובה. שואל הספר בית יצחק, בשם הרב בנימין הכהן ממינסק, בשביל מה צריך ספר יוחסין לקבל תורה? אסור ללמוד תורה רק אם יש לך שטר ייחוס. גמרא במסכת אוריות, בדף י' ג', אומרת הגמרא, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול, עם הארץ. יש לך מצד אחד, יש לך תלמיד חכם, אבל הוא ממזר. ויש לך כהן גדול והוא עם הארץ, מי קודם? אומרת הגמרא, ממזר תלמיד חכם קודם לכהן גדול עם הארץ. נו, אז מה אתה רוצה? אז מה קשור ספר יוחסין לקבלת התורה? שואל הרב יחיל, שואל הרב בנימין הכהן ממינסק. שאלה מאוד יפה. כולנו יודעים, מה? כפה עליהם הר כגיגית. כפה עליהם הר כגיגית, זה לא, זה על תורה שבעל פה. לא זה מה שכתוב פה. לא זה מה שכתוב פה. מה שאתה אומר זה משהו אחר. חז"ל אומרים, אומות העולם שאלו למה לא כפית עלינו. אמר הקדוש ברוך הוא גלוי וידוע לפניי, שגם אם הייתי כופה עליכם לא הייתם מקבלים. אבל זה לא קשור לדרשה הזאת. זה שני דרשות נפרדות. כולנו יודעים מה שחז"ל אומרים, שכתר תורה, אומרים חז"ל, מונח כל הרוצה לבוא ויטול, יבוא ויטול. כתר כהונה ניתן לשבט לוי, וכתר מלכות ניתן לבית דוד, וכתר תורה, כל הרוצה לבוא איתו, יבוא ואיתו. נו, אז מה זה קשור ספר יוחסין? הביאו לפני ספר, מה מתחפצים? ללמוד תורה, כל אחד יכול. זה השאלה ששואל הרב בנימין הכהן, והוא אומר תשובה נפלאה. אומר, דע לך, לא זו הייתה השאלה של אומות העולם. אם השאלה הזאת הייתה, התשובה הייתה, הצעתי לכם ולא רציתם. מה הם שאלו ומה הייתה התשובה? אומר הרב בנימין הכהן, אומות העולם שאלו שאלה אחת, תסביר לנו ריבונו של עולם, איך יכול להיות שאומה שיצאה ממצרים לפני שבעה שבועות, שבעה שבועות, יצאה ממצרים, ולפני שבעה שבועות כולם היו עובדי עבודה זרה, משכו וקחו לכם, אומרים חז"ל, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. חלק נכבד מעם ישראל לא רצה למול בכלל. למה לא רצה למול? סיבותיו עמו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא ריח מגן עדן והכניס את הריח של הגן עדן בתוך הקורבן פסח. הם רצו לאכול, אמר לא, רק מי שימול את עצמו יאכל, והם מעלו את עצמם. האם ככה נשאל את השאלה, שאלו אומות העולם, תסביר, איך ייתכן שעם שלם אחרי שבעה שבועות עומד במרגלות הר סיני ואומר נעשה ונשמע? לפני שבעה שבועות עבדו עבודי זורה. הוא זה השר של מצרים, אומר המדרש. שעם ישראל עבר את ים סוף, מה הוא אמר? הללו עובדי עבודה זרה. הללו עובדי עבודה זרה. אז איך יכול להיות? עובדים שבעה שבועות. נעשה ונשמע. איך ייתכן? אומר להם הקדוש ברוך הוא, אביהו ספר יוחסין שלכם. אתם יודעים איך עם ישראל עמד בגבורה ואמר נעשה ונשמע? כי אף יהודי לא התחתן עם מצריה, ואף אישה יהודיה לא התחתנה עם מצרי. פירוש הדבר, עם ישראל הגדור, יש להם ספר תולדות, יש להם ספר ייחוסין, ובאותו רגע שהם עמדו בניסיונות, אף אחד לא התחתן עם מצרי ועם מצריה, הם נתן להם את הכוח לעמוד למר סיני ולהגיד נעשה ונשמע. תשובה של המגיד ממינסק. ישנו יהודי נוסף, גם הוא מבני ליטא, בספר הזה בית יצחק,
שקוראים לו הרב יחיל מיכל משקוד. זהו, זה שמו. בספר הזה, הרב יחיל מיכל משקוד, מביא את אותה שאלה ואומר תירוץ אחר לדברי חז"ל הקדושים הללו. אומר הרב יחיל מיכל משקוד, לא זו הייתה השאלה של אומות העולם. אומות העולם שאלו את הקדוש ברוך הוא שאלה מאוד פשוטה. הסתובבת עם התורה אצל 70 אומות. השם מסיני בא וזרח מסיר למו, פי אמר פרן ואתה מרבות קודש. איך ייתכן 70 אומות כולם שואלים אותך שאלה אחת? מה כתיב בה? כולם שואלים. אתה בא לעם ישראל, לא שואלים שאלות. רוצה לתת תורה? נעשה ונשמע. איך ייתכן 70 אומות לכולם יש שאלה אחידה? מה כתיב בה? איך יכול להיות שאתה בא לעם ישראל, אין להם שאלות? נעשה ונשמע, אף אחד לא שואל מה כתיב בה. נו, זה השאלה, זה השאלה ששאלו אומות העולם. מה התשובה שענה להם הקדוש ברוך הוא? הביאו ספר יוחסין שלכם. מה הקשר לספר יוחסין? ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה הקשר לספר יוחסין? אומר הרב יחיאל מיכל משקוד רעיון נפלא ביותר. בוא ותראה, אברהם אבינו אבי האומה הישראלית, כמה ניסיונות עבר במהלך החיים שלו ולא שאל שאלה אחת. הקדוש ברוך הוא אומר לך, הלך לארץ ישראל, ואברכך, ואגדל שמך, ויהיה ברכה. מגיע לארץ ישראל רעב, מיד צריך לרדת למצרים, ובמצרים לוקחים לו את אשתו. איך הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, כאן היא אתה זוכה לבנים, ושם אתה זוכה לבנים. איזה בנים? לוקחים לו את האישה. מבטיחים לו פרסום, איזה פרסום? הוא רואה שכל מה שמבטיח לו הקדוש ברוך הוא לא מתקיים. אין לו שום שאלה. הניסיון הראשון בלך לך, והניסיון האחרון בלך לך. הקדוש ברוך אומר לו, ביצחק יקרא לך זרה. ועכשיו הקדוש ברוך אומר לו, עלה ולעולה. הוא לא שואל שאלות. קושר אותו, מוכן לשחוט אותו, פושט את צווארו על גבי המזבח, אומר לו מלאך מן השמיים, אל תשלח ידך אל הנער, אל תעס לו מאומה. מה זה? אמרת לי לקשור, אמרת לי, פתאום לא, לא שואל שאלות. רבותיי, לא רק הוא לא שואל שאלות, יצחק אבינו לא יכל לשאול שאלות. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אהיה נעקד על גבי המזבח, הוא לא יכול להתגלות אליי? הוא רוצה שאני אשחט. למה הוא מדבר עם אברהם אבינו? למה הוא לא מדבר איתי? מדבר איתי, לא, הוא מדבר עם אבא. מצד כיבוד אביהם הוא משה פושט צווארו על גבי המזבח, אין לו שאלות. יצחק אבינו לא יכל לשאול את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יכול להסביר לי למה 57 שנים אני עיוור? למה 57 שנים אני יושב בבית, לא זז? מגיל 123 עד 180, 57 שנים הוא בבית, לא יוצא מהבית. אין לו שאלה למה? אין לו שאלות. יעקב אבינו בגיל 77 יוצא לחפש שידוך. בגיל 83 הוא כבר מתחתן. מכניסים לו את לאה במקום את רחל. עוד שבוע מתחתן עם רחל. כמה זמן הוא כבר היה נשוי לנשים האלה? 15 שנה נשוי לרחל ומתה. מתה. אם לא שואלה, מתחתנתי כבר סוף סוף בגיל 83, מתחתן עם רחל ומתה? כמה שנים החזיקה לאה אחרי רחל? 10 שנים. יעקב אבינו, בחיר האבות, מחזיק תינוק בן יומו עם אמא שהלכה לעולמה. יעקב בחיר האומה צריך לגדל את הילד היתום הזה, את בנימין. וכמה היה יוסף? מגדל את הילדים שלו. הוא צריך לגדל את הילדים? בחיר האומה הישראלית, לא מספיק מה שקדשו אותו בבית לבן, הוא כבר חוזר הביתה. כמה זמן הוא חי איתה פה? שנה בארץ ישראל וגמרנו. כמה זמן הוא חיית פה? אין לו שאלות. לוקחים לו את הילד 22 שנה. יש לו, אין לו מה לשאול את הקדוש ברוך הוא? יש לו מה לשאול. אז יעקב לא שואל, ויצחק לא שואל, ואברהם לא שואל. אומר הרב יחיאל מיכל משקוד, אומר הקדוש ברוך הוא, שואלים אומות העולם את הקדוש ברוך הוא, מה נשתנו ישראל יותר מכל האומות? למה אומות העולם? הצעת להם את התורה, מה שאלו? מה כתיב בה? עם ישראל אמרת להם תורה, נעשה ונשמע, מיד אמרו. למה מיד אמרו? למה לא שאלו? אמר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע למה לא שאלו?
כי האבא שלהם לא שאל, והסבא שלהם לא שאל, והסבא רבא שלהם לא שאל. אצלהם לא שואלים שאלות. אם הם לא שואלים שאלות, יחדירו בבנים שלהם שלא ישאלו שאלות. פירוש הדבר שההכנה לקבול הסתוירו מה היה? שלא שואלים שאלות. ולכן עם ישראל בא ומיד אמר נעשה ונשמע, קיבלנו את התורה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין מה שכתוב במדרש שוחר טוב בתהילים, אותו דבר מופיע בילקוט הראובני. במעמד הר סיני עקר הקדוש ברוך הוא את הר המוריה ושם אותו על הר סיני. עקר את הר המוריה ושם על הר סיני. למה? למה? מה התשובה? הקדוש ברוך הוא לקח את הנעשה ונשמע הראשון שהיה בהר המוריה. מה היה שם? הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, קח את בנך את אחיתך אשר אהבת, ואברהם אומר נעשה ונשמע. את הנעשה ונשמע של הר המוריה שם הקדוש ברוך הוא בהר סיני. וזה נתן לעם ישראל את הכוח לומר נעשה ונשמע. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את הקרן של העיל. ומה עשה איתה? תקע בה ממעמד הר סיני. למה? הכל בשביל הנעשה ונשמע. הנעשה ונשמע הראשון היה בהר המוריה, לקח את זה הקדוש ברוך הוא להר סיני. אלה הדברים של הרב יחיאל מיכל משקוד. רבותיי, אם אלה הדברים, חשבתי, אני אומר בדרך אפשר, לא מצאתי מישהו שאומר את זה, אז תיקחו את זה בערבון מוגבל. אליעזר מגיע עם 10 גמלים מגמלי אדוניו. אומר לנו רבנו אפרים, למה הוא לקח 10 גמלים? כנגד 10 ניסיונות. כך מביא רבנו אפרים. אותו דבר תמצאו בשחל התורה, אותה מילים ממש. שאלנו מה 10 ניסיונות? על פי מה שכתוב ברבנו אפרים, אמר לו אברהם לקחת את זה, על פי החידה הוא לקח את זה מעצמו כדי שיזכור 10 ניסיונות. מה צריך לקחת את זה כדי לזכור 10 ניסיונות? רבותיי, בוא נלך, נחזור שלב אחד אחורנית. אומר הקליוקור, למה הוא לקח את שני הצמידים ושם על ידיה? למה? סמל למה? לשתי לוחות הברית, 10 הדיברות. רש"י גם מביא את הדברים. פירוש הדבר, אחרי שהוא גילה שזאת האישה, וזאת האישה שהוא חושב שמתאימה ליצחק, מה הוא עשה דבר ראשון? נתן לה את הצמידים על ידיה, 10 זה המשקלם, שתי לוחות הברית, 10 הדיברות. רבותיי, אני רוצה עוד להוסיף עוד נקודה אחת. הוא נותן לה את זה, עוד לפני שהוא יודע מי היא. עוד לפני שהוא יודע מי, מה כתוב בתורה? ואיש משתעל המחריש לדעת, היצליח השם דרכו אם לא, ואי כאשר קילו הגמלים לשתות, ואי כך האיש נזם זהב, בקע משקלו, שני צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם, ויומר בת מיית, אגידי נא לי, היש מרת אביך מקום ללון? דבר ראשון הוא נותן לה את מה? את התכשיטים, ואחרי זה הוא שואל אותה, תגידי מיית? ואם היא הייתה אומרת שהיא הבת של, אני יודע מה, מוסטפא דיראני, מה הוא היה עושה אז? מה היית עושה אז? דבר ראשון הולך, נותן לה את התכשיטים. שאלת אותה איך קוראים לה? לא שאלת איך קוראים לה, מה אתה נותן לה את התכשיטים? אולי זה בכלל היא ערבייה, מה אתה נותן לה את התכשיטים? רבותיי, תשימו לב, כשהוא מדבר עם לבן בבטואל, מה הוא אומר? הוא משנה. מה הוא אומר? ותמהר, ותור את קדם מעליה, ותומר שתי וגם גמליך, ואשאל אותה, בת מי את? ותומר בת בתואל בן אחור אשר ילדה לו מלכה, ואשים הנזם על הפה, והצמידים על ידיה. מה כתוב כאן? כאן כתוב שהוא קודם שאל אותה מי היא, ואחרי זה הוא שם. אבל למעשה לא כך היה. מה היה למעשה? למעשה הוא שם, ורק אחרי זה הוא שאל. למה הוא שם? תשאל אותה. שאלת הרבי מסטרופקוב, כך שמעתי שמישהו העיר, שאלה יפה, אז כמובן שרש"י אומר את התשובות, רבותינו הראשונים, הרמב"ן מדבר בזה, אם הוא היה אומר שהוא שם לה קודם, מה שמת לה קודם? הוא יגיד להם מה? שהוא שם לה קודם, יגיד, איזה בן אדם אתה, מה? אולי זה לא היא? אחרי שאמר למשפחה שהוא שאל אותה, ואמרה שהיא בת בתואל אנוכי, לכן הוא שם, להם הוא צריך להגיד אחרת. טוב, רבותיי, אני רוצה לומר יסוד, והדברים פשוט מתחברים אחד לשני. אליעזר בא אל העין ואומר כך, והיה הנערה אשר אומר אלה נתין הקדך ואשתה, ותאמר אלה אשתה, וגם גמלך אשקה, היא האישה אשר הוכחת. בראבו. רבותיי,
אני רוצה לשאול, לא ילדה בת 3, מגיע ילדה בת 16, בת 17, הוא הרי לא ידע בת כמה תבוא הנערה. היא יכולה לבוא נערה בת 15, בת 20, בת 25 או בת 30. כל נערה שתבוא מתאימה. עד גיל 40, יצחק היה בן 40 שנה. כל נערה פחות מזה מתאימה. הוא אומר ככה, והיה הנערה אשר אומר אליה נתין הקדך ואשתה, ותאמר אליה אשתה וגם גמלך אשקה, היא האישה אשר הוכחת. רבותיי, אני רוצה לשאול, היום מגיע בן אדם לבאר מים, ואומר לנערה, את יכולה בבקשה לתת לי לשתות? את יכולה, אנחנו לא מדברים, לא בבני ברק, לא חניכת בית יעקב, לא מדברים, מדברים במקום שנקרא חרן, אנשים מושחתים שאין כדוגמתם, כולנו מכירים את תושבי המקום, כולנו מכירים מי זה לבן האח שלה, ומי זה בטואל האבא שלה, יודעים שמה הוא שעשה, רצה להריל את אליעזר, אתה מדבר פה על עולם תחתון אמיתי, הולך להריל את אליעזר, נו, מגיע למקום הזה, ובא ילדה, ואומרת, את מוכנה אולי לתת לי לשתות? ילדה נורמטיבית, מה הייתה אומרת? מה, מה? אבל אין לי כלי, אין לי כלי, אז מה עושים אם אין כלי? קח בבקשה את הקד, תשאב לו. לא נורמלי? אתה מדבר לשאוב מלמטה. צריך לשאוב למי? מגיע בן אדם נכה על כיסא גלגלים? מה? מגיע בן אדם ברוך השם בשיא כוחו. חזל אומרים שהוא היה מרים שני גמלים בבת אחת. שני גמלים. אתם יודעים כמה שוקל גמל? כמה שוקל גמל? חצי טון. זאת אומרת שתי מרים טון. כתוב בחזל של רבן רצה ללכת להרביץ לו מכות ביחד עם בטואל. כך כתוב בחזל. ועמוד חתוב עסוק. אומרים חזל, הוא ראה אותו מרים שני גמלים בבת אחת. אומר, עזוב אותו, עזוב אותו, שמע. שמע זה, בוא. עזוב אותו. פירוש הדבר, שאליעזר היה נראה בן פורת יוסף, היה לו פה כאלה, איך קוראים לזה פה? כאלה, היה לו. נו, אז מגיע בן אדם כזה ואומר, בבקשה, תן לי לשתות. אדוני היקר, קח בבקשה את הדלי, קח את הקד, תשאב לך, אני מחכה פה, תגמור, אני ארלך, הכל בסדר. אני צריכה לשאוב לך? הייתה מיד שואלת אותו שאלה, תגיד לי, למה? למה אני צריכה לשאוב לך? למה, אתה נכה? לא, אז למה שאני אשאב לך? תשובה נורמטיבית של בת נורמלית שלא התחנכה בבית יעקב. והיא לא התחנכה, שרה שנירר עוד לא הייתה. נו, אז מאיפה? לא, מיד אמרה, בקשה, לא רק אתה, גם הגמלים. רבותיי, אני חושב שכאן מונח העניין. אליעזר עבד אברהם הביא 10 גמלים, אומר לנו רבנו אפרים, בשביל מה? כנגד 10 ניסיונות. במה 10 ניסיונות? זה לא רק הניסיונות. הניסיונות הם כדי שלא ישאלו על הניסיונות. זה לא רק הניסיונות. אומר רב יחיאל מיכל משקוד, עברו ניסיונות ולא שאלו. אומר אליעזר, אני אבקש ממנה, ואני אראה. אם היא תשאל שאלות, ותגיד לי למה, יש לך רגל מעץ? למה אתה סובל מפלטפוס? למה יש לך בעיה בלומבגו? אם היא תתחיל לשאול שאלות, היא לא שייכת אלינו. למה לא שייכת אלינו? כי בבית של אברהם אבינו, לא שואלים שאלות. פירוש הדבר, אני אבקש. אם היא תשאל שאלות, אני לא נותן לך כלום. אבל אם היא לא תשאל שאלות, מה אני נותן לה? שני צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם. למה? כי כל קבלת התורה של שתי לוחות הברית ו10 עצרת הדיברות, למה קיבלנו? אומר הקדוש ברוך הוא, כי הם לא שאלו שאלות. אומות העולם מה עשו? שאלו שאלות. אם אתה רואה שמגיעה ילדה, והילדה הזאת לא שואלת שאלות, פירוש הדבר שהיא לא שייכת לאומות העולם. כי אומות העולם שואלים שאלות, אם אתה רואה שבאה ילדה ולא שואלת שאלות, סימן שהיא שייכת לעם ישראל, היא האישה אשר הוכחת. מיד לוקח אליעזר את מה? את שני הצמידים ושם על ידיה. מה זה שני צמידים? שתי לוחות הברית, 10 זהב משקלם. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר האדמור מסטרופטו דבר נפלא ביותר. מה הוא עשה מיד? הוא אפילו לא שואל אותה איך קוראים לה. מיד נותן לה שני צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם. אבל אחרי זה, שהוא מספר להורים שלה, מה הוא אומר? קודם שאלתי אותה, מי את? ואחרי זה נתתי. אבל למעשה הוא לא עשה את זה. למה הוא באמת נתן מיד, לא שאל אותה מי? אומר הרבי מסטרופקוב, אתה יודע למה?
בשביל ללמד אותנו שקבלת התורה לא שואלים, אלא אומרים נעשה ונשמע. אחרי זה שואלים מה כתיב בה. קודם כל נעשה. הלך אליעזר עבד אברהם, לפני ששאל אותה שאלות, מי את, בת מי את, מי את, את כמה את, מה? דבר ראשון נתן לה שני צמידים על ידיה. שני צמידים על ידיה, זה המתנה. אם ככה למדנו כאן שזה ההכנה לקבלת התורה. אם אלה הדברים, רבותיי, בואו נתקדם עוד דבר. ברעיונו הנפלא של הרב בנימין הכהן. אומר הרב בנימין הכהן, על פי זה תבין טוב מאוד. ויובו יברום ליספויד לסורו ולפקויסו. מאיפה הוא בא? הוא מגיע מאיפה? הוא מגיע מהר המוריה. אומר רב בנימין הכהן דבר נפלא. אברום אבינו בא לבאר שבע, אומר רש"י, הוא לא מוצא את אשתו. איפה אשתי? הלכה לחברון. הוא בא לחברון, אומרים, אשתך נפטרה, לא נמצאת. לא נמצאת, אומר אברהם, איפה היא? נפטרה. הולך אברהם, מגלה שבאמת היא נפטרה. הרים את השמיכה, כתוב בחז"ל, הסתכל איך היא מתה, היא מתה על ידי השטן, או מתה במיטת נשיקה. אפשר לראות את זה, כתוב בזוהר הקדוש. קיצור, בדק. מה הוא מספיד אותה? כתוב במדרש, מה הוא אמר? אשת חיל מי ימצא, זה מה שכתוב במדרש. אבל מה שכתוב בתורה, אומר הרב בנימין הכהן, אמר אברהם, רבותיי, אתם תושבי המקום לא מכירים אותה בכלל. לא מכירים, היא גר בבאר שבע. מה אתם יודעים? מה אני אספר לכם, ששרה מגיירת נשים? מה אני אספר לכם, שהיא פתחה בית הכנסת תוכים? מה אני אספר לכם, אתם לא מכירים בכלל. דבר אחד אני יכול להגיד לכם, אתם יודעים מאיפה אני בא עכשיו? אתם יודעים מאיפה אני בא? אני מגיע מהר המוריה. לפני שבוע לקחתי את הבן שלי והקרבתי אותו על המזבח, והיה מוכן לפשוט את צווארו ולמות על קידוש השם, עד שבא מלאך ואמר לי, אל תשלח ידך אל הנער. רבותיי, איפה ראיתם בן אדם שיהיה מוכן לפשוט את צווארו על גבי המזבח בשמחה? איפה? מאיפה זה בא? אתם יודעים מאיפה זה בא? מה האישה הזאת? אומר הרב בנימין הכהן, כל ההספט של אברהם אבינו, אתה יודע מה היה? ויובוי, אני אספר לכם מאיפה באתי. ויובוי אברום, זה ליספויט, זה היה ההספט. כל ההספט של אברהם אבינו, מה היה? ויובוי אברום, אני אספר לכם מאיפה אני בא. אומר הרב בנימין הכהן, זה מה שכתוב. צאי לך בעקבי הצון, וראי את גדיעותייך. אם לא תדעי לך היפה בנשים, אומר שלמה המלך, צאי לך בעקבי הצון. אם אתה לא מכיר את האישה, אתה לא יודע מי האישה. האישה צדיקה, לא צדיקה, אתה לא רואה אותה בכלל. האישה כל כבודה בת מלך פנימה. אתה רוצה לדעת מי? דבר אחד אתה יכול לבדוק. צאי לך בעקבי הצון, תסתכלי על הילדים, תראה את הילדים, תבין אותה. זה היה הספד שנעשה אברהם אבינו, תראו מי זאת האישה הזאת. עם אלה הדברים, אני רוצה בעזרת השם לפתוח בנושא, לאחר ההקדמה הנפלאה הזאת, ואני כבר אומר לכם שאנחנו רק מתחילים, אני לא יודע מתי הסוף של זה. שיעור אחד, שתיים, שלושה, ארבעה שיעורים, אני לא יודע איפה אנחנו נגמור, כי הנושא הוא רחב ועמוק מאוד. והבטחתי שאני אעסוק בזה פעם, והבטחות צריכים לקיים, ולכן אני רוצה קצת להיכנס לנושא הזה היום, ובעזרת השם נמשיך בו. כדי להבין לאיפה אנחנו הולכים לחדור, אני רוצה נקדים הקדמה קצרה מאוד מדברי רבינו בחיי בפרשת ראה. בפרשת ראה כותב רבינו בחיי על האיסור של אכילת דם. איסור אכילת דם, רק חזק לבלתי אכול הדם. כותב רבינו בחיי, למה רק חזק? כיוון שאנשים היו צמאים לאכול דם, לשתות דם. כותב רש"י, לפי שהיו שטופים בדם לאוכלו. אנשים במצרים אכלו ושתו דם. היום זה נראה לנו מוזר, היום זה נראה לנו מופקע, למרות שישנם אומות בעולם, שמעתי, שעד היום אוכלים דם. אמרו לי שבתאילנד חלק מהתפריט זה דם, כך אמרו לי, אני לא... מה? כן, אבל דם, צפרדעים זה בסדר, אני שואל אם דם. צפרדעים, יש גם פה במדינה הרבה שאוכלים צפרדעים, אבל לא מדבר על צפרדעים חיות, אוכלים במהלך החיים שלהם, אוכלים הרבה צפרדעים, טוב. אבל שמעתי שבעולם ישנם כאלה, מנקרים חזירים, מוציאים את הדם שלהם, אמרו לי, בקיצור, יש היום מאכלים כאלה, לנו זה נראה מופקע, אבל יש דברים כאלה. אומר הספר רבינו בחיי, למה התורה חוזרת ומזהירה את זה כל כך הרבה פעמים?
כיוון שזה דבר נפוץ מאוד. אנשים עושים את זה. ועם ישראל היה משוך אחרי זה, נמשך אחרי זה, לכן צריכים להזיר אותם. רבותיי, כמה פעמים מופיע בתורה איסור דם? יש למישהו מושג? כמה פעמים? לא. איסור אכילת דם. פעמיים? שלוש? 44? למה? בגלל גימטריה של דם? יפה. בסדר. לא 44. אומר רבינו בחיי, שבע פעמים מזכירה התורה איסור דם. איסור אכילת דם מוזכר בתורה במשך שבע פעמים. אני מקריא את הדברים שלו. ולכן הוא צריך לומר התורה להזהיר לא תאכלו על הדם, וגם בכאן הוא צריך לומר חזק ותתרזק ביצרך שתיכנע ולא תאכלנו, ומטעם זה הוא צריכה התורה להזכיר איסורו כמה פעמים, לפי שהיו רגילים בו הרבה והיו קשים לפרוש, וכל שכן כשהיה מביא אדם לידי עבודת כוכבים ומצינו שאיסור דם נזכר בתורה שבע פעמים, וכן דרך התורה בדברים חמורים להזכירך פעמים רבות בעניין שבת, בעניינים של דברים חמורים. מביא רבינו בחיי דוגמה נוספת, כמה פעמים מוזכר שבת בתורה? איזה דממה, וואי וואי וואי. אפילו לא ניחוש, גימטריה שבת, הרבנו. 702. כמה פעמים שבת? רבנו בחיי, 12 פעמים מזכירה תורה מצוות השבת. כמה פעמים מוזכר מצרים בתורה? 50. 50. יופי. אז מצרים 50 פעם, שבת 12, איסור אכילת אדם 7. פיין. רבותיי, בוא נשאל שאלה פשוטה. שבת זה גבוה, איסור דם עוד יותר גבוה, מצרים יש לנו זוהר. שאלה פשוטה, כמה פעמים מוזכר המילה גמל בפרשת השבוע? לא הלכתי רחוק, עוד לא שבת, לא איסור דם. כמה פעמים גמל, גמליך, כמה פעמים מוזכר המילה גמל? כמה? 10 גמלים, רק הוא לקח איתו 10. כן, נכון. כמה יש לנו גמל? יותר מ10. כמה? אפילו לא ניחוש אין לכם פה. 25. למה 25? סתם ניחוש או שיש לך איזה? לא. טוב, בואו אני אגיד לכם כמה. אתם יודעים כמה? 18 פעמים מוזכר המילה גמל. חי, ברוך השם. חי פעמים. אז זה גמל, זה גמליך, גמליהם. גמל, בכל הווריאציות שלו. מתחילים, ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו. לא, 2, כן, אבל 10 גמלים, מתחילים מזה. האחרון שבהם, ותיפול, מעל הגמל. זה האחרון. זה הפתיחה וזה האחרון. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה. עבד, בייחוד עבד כמו אליעזר, חייב לעשות מה שהרבה שלו עושה, נכון? מה הוא עשה? היה דולה ומשקה מתורת רבו. דמשק אליעזר, דורשים חז"ל, דולה ומשקה מתורת רבו. הרבה שלך נסע אי פעם על גמל? האם מצאת באיזשהו מקום שאברהם אבינו היה על גמל? אברהם אבינו הלך לעקידה, חמור. הוא החמור שאיתו הגיע עד איפה? מי המשיך עם החמור הזה? מי המשיך? חז"ל אומרים, הוא חמורו של אברהם לעקידה, הוא חמורו של משה, והוא חמורו של
משיח. עד יש חמור אחד, אין אפילו גמל באמצע, הכל חמור. אברהם חמור, משה חמור, משיח חמור. אברהם לא רכב על חמור, הלכו לעקדה, אני לא יודע אם הוא הלך ברגל או הלך עם חמור, רכב על חמור. אם הוא רכב על חמור, אז גם יצחק היה על חמור, וגם ישמעאל היה, וגם אליעזר היה על חמור. כולם הלכו לעקדה. אם היה שם חמור וכולם רכבו, כולם רכבו על חמורים. רבותיי, אז למה אתה הולך עם גמל? מה? ולכן מה? מה, הוא צריך מרחקים? מה, יש בעיה לאליעזר מרחקים? מה? למה יש בעיה עם חמור? כי הוא לא הולך רחוק. אבל בן כה אתה יודע שמה היה לאליעזר? פיצת הדרך, אז מה זה משנה אם הוא קפץ? יכל לרכב גם על צו. זה בן כה קפץ. אם זה בן כה קפץ, מה אכפת לך מה אתה קופץ? הוא לא ידע שיהיה. נכון, אני מסכים איתכם. נכון שזה מרצדס, ונכון שזה נקרא ספינת מדבר, וזה נכון שהגמרא במסכת מכות דף ה' אומרת שהגמל הוא, יש סוג של גמלים, אומרת הגמרא, שיכולים לעוף כמו עוף, כך אומרת הגמרא, יש גמלים שפרחה, כך אומרת הגמרא במסכת מכות דף ה'. בסדר גמור, לא חולק עליכם. אבל הרבי שלך לא רוכב על גמל, הוא יודע למה לא. אז למה אתה רוכב על גמל? למה? אני לא נכנס לדברי חז"ל הקשים מאוד, שחז"ל אומרים על הפסוק, בשעה שהקדוש ברוך הוא קילל את אדם הראשון אחרי אכילה מעץ הדעת, ואמר לו, ארורה האדמה בעבורך, אומרים חז"ל, אמר לו, תהיה האדמה מעלה לך דברים ארורים, כגון יתושים, פרעושים, זבובים וגמל. הגמל, על פי מה שכתוב כאן, יצא מאיפה? מארור. אומר שם מתנות כהונה, אתה יודע למה? רק שנייה. בגלל שלגמל יש רוק, שהרוק הזה מאוד מזיק. נו, לא הבנתי, נחש, אין לו רוק שמזיק. למה דווקא גמל יצא מהארורה? טוב, זה מה שכתוב. מה רבנו? יש גם גמל שיש לו שמונה רגליים. שמה? יש גמל שיש לו שמונה רגליים. כולו רגליים? שמונה? אם הוא הולך עם אשתו. שהוא הולך לבד? זה נקרא גמל סופר טרנקר. זה יבוא רק עוד 24 שעות, זה עוד לא פה. מה? אבל כתוב אחרי זה והפחות, הורידו לו את זה. טוב. רבותיי, אברהם לא רכב על גמל. יצחק אבינו רכב על גמל? לא. רחמור. אני לא יודע אם הוא היה לחמור או לא היה חמור. אם הלך בעקדה, חמור היה חמור. יעקב היה על חמור, היה על גמל. לא. אבל דבר אחד כן ידענו, שנשותיו של יעקב אבינו כן היו על גמל. מה? וגם רבקה. מה רבקה? אליעזר בא לקחת אותה, מה יכולה? לעבור את הגמל, לחתוך לו את הרגליים, לעשות מזה חשבר פנים? הביא גמל, חזרה עם גמל, מה יכולה לעשות? אם היה בה עם גמלים וחמור אחד, מה? זהו, הרכיב אותה, מה לעשות? בראבו! אברהם אין לו גמל, ליצחק אין גמל, יעקב מרכיב את נשותיו ואת ילדיו על הגמלים, אף אחד מהאבות הקדושים לא רוכב על גמל! בא אליעזר, אומר, אללה, 10 גמלים, הו! מה? אתה לא יכול לקחת חמור, מה קרה? מה, קפיצת הדרך? קפיצת הדרך, יהיה גם עם האתון. מה אתה דואג? לא, הוא לוקח גמלים. אמנם, לא תמצאו בגמרא, לא תמצאו בתורה שאברהם רכב על גמל, אבל מקום אחד מצאתי שאברהם כן היה לו עסק עם גמל. כתוב בפרקי רבי אליעזר, פרק למד, שאחר 3 שנים שהוא זרק את ישמעאל מהבית, הוא תפס געגועים. תפס געגועים לישמעאל, ואמר לשרה, אני הולך לראות איפה הוא. נו, מארץ ישראל, הולך למצרים, אז זה כתוב, לא כתוב שהוא רכב על גמל, כתוב שמה, שהשביע אותו שרה, אני מרשה לך ללכת, אבל בתנאי אחד, שאתה לא יורד מהגמל. זה מה שכתוב שמה. נו, מזה משמע, שאם השביע אותו שלא יורד מהגמל, משמע שהוא כן רכב על גמל. נו, אז יש לנו כאן מענה. שאולי רכב על גמל, כי זה נסיעה ארוכה, רצה מרצדס, לא חמור, מבאר שבע לירושלים,
אפשר לנסוע עם חמור. יש כביש 6 מסודר, אבל זה קשה, לקח איתו גמל. בסדר, זה גמור. אבל רחל נכנסה בגמל. כן. אתה מתבלבל בין רחל לבין רבקה. רבקה. גם רחל נסעה עם גמל. כן, אבל היא לא נפלה. רחל לא נפלה מהגמל, אבל מה היא שמה בגמל? את העבודה זרה, את הטרפים של אבא שלה, היא שמה בגמל. טוב, רבותיי, אברהם אין לו גמל בתורה, יצחק אין לו גמל בתורה, יעקב אין לו גמל בתורה, אבל יוסף הצדיק רחב על גמל. איפה זה כתוב? בשעה שלקחו אותו למצרים, אומרת התורה, וישאו עיניהם ויראו, והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד, וגמליהם נושאים נוחות צריבלות. כשירד יוסף למצרים, הוא ירד על גמל. חוץ מזה, בשעה שיעקב יצא מחרן, כתוב שהוא הרכיב את נשותיו ואת בניו על הגמלים. אז משמע שהאבות לא, בשבטי קקן. על יוסף כתוב מפורש. טוב. רבותיי, מה? מי תקפו אותו? את יוסף? כן, כן. המציאות היא שהוא רחב. אני רק מציין עובדה. זה הכל. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה, וזו השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לעסוק בה. אברהם אין לו חמור, יצחק אין לו חמור, יעקב אין לו חמור. אליעזר, שהוא דמשק אליעזר, וקונה מתורת רבו, על מה הוא רוכב? על החמור, על הגמל. למה גמל? אתה לא יכול לקחת 10 חמורים? מה מונח כאן בעניין הזה? רבותיי, 18 פעמים מזכירה התורה את עניין הגמל. שואל השם ישמואל שנת תף ריש עין א', למה התורה חוזרת לנו כל כך הרבה? מה זה משנה לנו? היה גמלים, היה חמורים, היה סוסים. למה זה משנה לנו? מה התורה חוזרת כל כך הרבה פעמים על זה? שאלה נוספת ששואל, אני רוצה לשאול שאלה. רבותיי, תרשו לי לשאול שאלה מאוד פשוטה. אני רוצה לעבור לסוף הפרשה. כאשר מגיע אליעזר, מגיע אליעזר בחזרה לארץ ישראל. ויצחק אבינו יוצא השדה, בשביל מה? הוא יוצא להתפלל. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. וישא עיניו היער, והנה גמלים באים. רבותיי, גמלים באים, מי היה על הגמלים האלה? מי היה על הגמלים האלה? הגמל הראשון היה אליעזר. אחריו היו אנשים. אחריהם היו רבקה ונערותיה. יצחק מסתכל, מה הוא רואה? מה הוא רואה? עשרה גמלים. הוא רואה 10 גמלים, אבל מה הוא רואה? גמלים הוא רואה? כשאתה רואה בן אדם רוכב על סוס, אתה רואה סוס, אתה רואה. מי זה על הסוס? לא יודע, אני לא רואה אף אחד על הסוס, אני רואה סוס. סוס. מה הוא רואה? הוא רואה גמלים באים. מה זה גמלים באים? הוא רואה אנשים רכובים על הגמלים. לא. לא כתוב כך בתורה. יצחק אבינו לא רואה, איך אומרים, לא רואה אף אחד ממטר. את מי הוא רואה? גמלים. זה מה שהוא רואה גמלים. הפעם האחרונה שמופיע גמל, רבקה. רבקה שואלת מי זה? אומר לה אליעזר, זה האיש, זה בעלך בעזרת השם. אמר, עשיתי לך קידושין, זה הבעל. מה כתוב? ותיפול מעל הגמל. מה קרה? למה היא נפלה? מה קרה? מה? על הזה, כן. מי האיש על הזה? מי זה האיש הזה שנמצא כאן? מה זה? אומר לו, זה הבעל שלך. ותיפול מעל הגמל. למה נפלה מעל הגמל? מה קרה? מה? ירד הפוך. ירד הפוך, הבנו. בסדר גמור. ואם הוא לא ירד הפוך, אז למה היא נפלה? למה היא נפלה? צניעות. כל מה שתגידו נכון, על הכל יש מקור. רבותיי, הוא רואה גמלים, וכשהיא רואה אותו, מה היא עושה? היא נופלת מהגמל. פירוש הדבר שהוא בכלל לא ראה שיש פה אנשים, הוא רואה גמלים. היא רואה מישהו מולה, אומרת, הוא לגמל לא שייך.
ולכן היא נופלת מעל הגמל. אנחנו רוצים להבין מה הסוד שיש כאן בענייני הגמל. כדי להסביר מה הסוד שיש כאן בעניין הגמל, אני רק רוצה לתת לכם שיעורי בית. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיפגש בשבוע הבא בעת הזאת, להמשיך לדבר על הגמלים. אבל בכל יום, אנחנו גומרים הודו. הפסוק האחרון בהודו, השיר על השם, כי גמל עליי. רבותה, אתם יכולים להסביר לי למי יש גמל עליו? למי מהנוכחים כאן לוקח איתו גמל? להסביר לי. אומרים כל יום, ואם היה כתוב השיר על השם כיסוס עליי, הולך, למה לא? אם דוד המלך אמר, הוא יודע מה הוא אומר. אני אחריו. נו. אתה אומר כל יום, איזה גמל נמצא לך על הראש שאתה מודה לקדוש ברוך הוא. השיר על השם כי גמל עליי. דוד המלך לא שם שר שישיר על השיר השם כי גמל עליי. רבותינו המקובלים מחטטים הרבה בדבר הזה. מה מונח? מה? זה לא גמל. אלא מה? גמול? אז פירוש הדבר שהמילה גמל מבטאת גמול. אשר יצחק רואה 10 גמלים, מה הוא רואה? 10 גמולים. זה לא משרד החינוך. במשרד החינוך יש גמולים. נכון שהמילה גמל מבטאת גמול. אני מודה ומתוודה, נכון. לא רק שזה נקרא גמול, אלא כל המילה גמילות חסדים, מאיפה באה? מהגמל. פירוש הדבר שהגמל הזה, איך אומרים בעברית? וחד גמל. זה גמל רציני מאוד. ולכן הגמל הזה קשור לחלומות, קשור למוות, קשור לבית המקדש, קשור ליצחוק, קשור לרבקה, קשור ליענקל, קשור לעבודת זרה, קשור לרוחל, קשור לירידה למצרים, הכל קשור אחד בשני. ובעזרת השם נתחיל בשבוע הבא לפתוח את התיק של הגמל, ואני מקווה שבעזרת השם נתחיל פעם אחת לפתוח את הקוד שקוראים לו גמל, והשם יהיה בעזרנו שהכל יהיה מבורר בענייני הגמל, נזכה בעזרת השם שיבנה בית המקדש במהרה בימינו.